היי, ואיזה כיף שהצטרפתם עליי לעוד ולוג סופר מרגש. אני לא יודעת אם אני יכולה לספר. מקסימום זה יעלה אחרי, כאילו אחרי שזה כבר יעלה לאוויר, אז אני אספר לכם. כן, מיכל, תהיה החלטית. אז היום יש לי צילומים למשהו שנראה לי עוד לא יצא לי לעשות. אז אני הולכת סוג של להנחות כזה, סדרת רשת, בערוץ שקוראים לו דמוקרטיבי, וזה הולך להיות סופר מגניב, כי זה כזה דוקומנטרי והומוריסטי מאוד. זאת בעצם סדרה שאני בעצם סוקרת את התנועות נוער של המאה ה-21, וכאילו הסיפור שמאחורי זה, שאני בת 26, פספסתי את חוויית הילדות שלי. כאילו לא הייתי בתנועות נוער, הייתי רק בצופים בכיתה ד'-ה', אז אני לא ממש חוויתי את תנועות הנוער כמו שהייתי רוצה לחוות. אגב, מעניין אותי לשמוע, הייתם פעם בתנועת נוער או אתם עכשיו בתנועת נוער? תכתבו לי איזה תנועת נוער, יש מצב גדול שעשינו פרק לתנועת נוער שלכם. אני חייבת להגיד שאני כל כך מחכה לצילומים, אני אראה לכם כזה מאחורי הקלעים. ואני ממש צריכה ללבוש את המדים של התנועה ואני עושה איתם את הפעולות, כאילו צריכה להיות חניכה. אני ממש רוצה לפגוש צופים, אני מתכוונת אליכם. אתם יודעים, עם כל הקורונה לא יצא לי לפגוש אתכם הרבה, אז אני ממש מתגעגעת לזה. אני לובשת היום את המרץ שלי של הזה קרינג', קישור בתיבת מידע למטה למי שרוצה. התאריך של היום זה ה-28 באפריל. היום זה יום הצילומים הראשון, אז אני עוד לא יודעת איך הולך להיות. אני אכיר כזה את הצוות שהולך להיות איתי. יוצאת לדרך. יאללה, השלב של הרחפן לעוף. איזה מגניב! טוב, הגענו ללוקיישן הראשון, שזה מגרש כדורסל. כאן אנחנו הולכים לעשות את הפרק הראשון. זה נמצא בבית ספר הריאלי בחיפה. אז עכשיו נצלם איפשהו את הפתיח של הסדרה. חיברו לי את הנק. זה המיקרופון שלי, ככה שומעים אותי יותר טוב. הוא מתחבא כאן, בתוך הכיס שלי. אז זה אסה הצלם שלנו, והוא יצלם את כל הסדרת רשת. יש לנו את אייל, המפיק שלנו. יאללה, ספר לנו את סיפורך על חיים בחרטה. חרטה? מה צריך לספר להם על חרטה? מי שפה אולי צפה, אולי לא. מה אתה היית בשביל חיים בחרטה? אני הייתי החיים של חרטה. הוא בעצם זה שהקים את הכל. בזכותו היה את הגנג. כמעט בזכותי. אבל יש פה את איתן. אתה הפקת הכל. איתן, שאתה במאי? כן, נו, ככה אומרים. איך זה להיות במאי? אל תעשו את זה. זה לא שווה את זה. אין כסף, אין פרנסה, זה לא שווה. רק כאב לב. העיקר אתה עושה מה שאתה אוהב. זה נכון, זה נכון. והנה, אנחנו ביחד, תראי זה כיף. נכון, לגמרי. תהיו במים. טוב, אז עכשיו אנחנו נתחיל את הצילומים. טוב, הגענו לשבט הצופים. נרץ. היי, אני מיכל מצוב, בת 26, ואני פספסתי את חוויית התנועת נוער שלי, ואני ממש רוצה לתקן את זה וככה למצוא תנועת נוער שתתאים לי ושיהיה לי כיף בה. אז למה לא שפשוט תבואו איתי וככה נזכור כל מיני תנועות נוער? אז אנחנו עכשיו נמצאים ב... בגז? יפה. עכשיו... והיום אנחנו בצופים! וואי, זה יצא לי. אוקיי. והיום אנחנו בצופים! מגניב, וזה כאילו לפי פעילות גופנית. מה, אני הולכת לעשות פה ספורט ממש? באמת? בטח. לא. כן, סנדות, חברים, עניינים. וואלה. ממש. אומייגאד. צופים. די. מה, איזה טיולים אתם הולכים לעשות? ספוילרים. מה, איזה טיול הולך להיות בקרוב? יום שבת. צילמנו עכשיו כמה טייקים, אני עכשיו עולה על החאקי המדהים של הצופים. אני נמצאת כאן בחדר פעולות נראה לי. יוסטון, we have a problem. המכנסיים לא עלו עליי, אני צריכה מידה יותר גדולה. אז אני אהיה רק עם החולצה, שגם זה סופר מגניב. וואו, אני מרגישה כאילו חזרתי לכיתה ד' כשהייתי בצופים. אז סיימתי עכשיו את הפעולה והיה לי ממש כיף, ואני חייבת להגיד שזרמתם בטירוף. אז נעשה לכם כזה ספוילר מיטי. סופר חמודים. יש לכם איזה שיר. יפה. זה אתם המצאתם? זה של השיר.
אוקיי, מגניב. כולם לצעוק הצופים, הצופים! הצופים! חיבוק קבוצתי! אחים! אחים! אחים, אחים, אחים! שמחה! שמחה! שמחה, שמחה, שמחה! זרמו איתי! תודה רבה! אוקיי, אז אני מוכנה ליום צילומים השני, זה הלוק שלי. כן, הפעם אני עם המרץ' הוורוד שלי. וגם בני מוכן, למרות שהוא לא הולך להיות איתי. תתגעגע אליי, נכון מתוק? כן, תחזרי כבר. אז אני עכשיו הולכת לנסוע ולעזוב אותך, לא ללקק, זה לא הזמן. הפנים שלי נקיות, לא בא לי לשטוף פנים, כי יש עליי מסקרה. ואודם, אז סבבה, לא אכפת לו. דרך אגב, מסתבר, סיפרתי לאבא שלי שהייתי עם הצופים, כי כשאבא שלי היה צעיר, היה חניך בדיוק, אתה יודע איפה? בשבט שהייתי בו, שבט קרמל. וואי, ואבא שלי ממש התלהב, הוא כזה אמר לי, איזה סגירת מעגל. הלכתי לאיפה שהוא היה חניך, ועשיתי שם פעולה בעצמי. אז כאילו ממש ראיתי איפה אבא שלי היה חניך בצופים. בטוח השתנה מאז, אבל עדיין, זה מגניב, נכון? כן, לגמרי, תראי איך אני מתלהב. אז אתה תישן, ואני עכשיו אצא לדרך. הגענו למחנות העולים. אז היום אנחנו מצלמים ברעננה. ברוכים הבאים למחנה רעננה מרכז. אז הנה בבקשה, עכשיו אני נכנסת. ממש אומייגאד ארתור, וואי ממש יפה כאן. יואו, אתם משקיעים. רחוב סומסום, גדלתי על זה. ממש כישרון ציור. יש כאן אולם. בא לי לחזור להיות בתנועת נוער. בוא נגיד המחנות העולים. אוקיי, אני עכשיו החלפתי למדים שלהם. איזה יפה זה, איך אני אוהבת כחול. מה הצבע האהוב עליכם? כחול ואדום זה בין הצבעים הכי אהובים עליי. טוב, אז סיימנו עכשיו את הפעולה והיה לי ממש כיף, תגידו. ואני רוצה שאתם תגידו, איך היה? היה ממש מושלם, אני נהנית. כן? מה הדבר שאתם הכי אוהבים במחנות העולים? פעולים. את הטיולים! טיולים, איך אני מקנה בכם. יו, איך בא לי. יאללה, שיר. תנו לי רע! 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 הכי טובים פה בנורה. יפה. רע! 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 אז עכשיו מחנות העולים הלכו לעשות מחאה ברחוב אחוזה ומצאתי צופים! תראו איזה חמודות! עכשיו הם מצלמים עם הרחפן ותראו איזה מגניב זה, קטן וחמוד! עכשיו הוא רואה אותנו מלמעלה וזהו, סיימנו את הצילומים, היה ממש כיף וליום צילומים הבא! טוב, אז אנחנו ביום צילום השלישי, הגענו לקריית טבעון, לנוער העובד והלומד. טן טן טן, הגענו. אני עכשיו מחליפה למדים שלהם. זה די מזכיר לי את החולצה של המחנות העולים, אבל יש לזה משמעות אחרת ממה שהם אמרו לי. יש להם גם שרוך אדום. איזה הד מטורף יש כאן. אני חלק מהחבורה. איך אני שמה את הסרוך? אני צריכה שיעזרו לי. אז עכשיו המדריכים כאן, היי, יעשו לי סיור בכל המקום. אז בבקשה, Welcome to my crib. טוב, אז פה יש לנו את העולם. או, יפה. זה נגיד בטיול הכנה, וזה באחד במאי. אתם עושים טיולים? בטח. וואי, כיף. איזה מקום חמור. אני רואה את הטיול, עכשיו אני מיובד. די. מי צייר את זה? זה ילדים עכשיו בכתחת, ציירו שנה שעברה. פה יש עוד חדר פעילות. אז כאן זה חדר פעילות, זה המומינים, לא? כן. פה זה החדר של הבוגרים. אהבתי שיש כאן דגל. מה מה? זה נראה מלפני שנתיים. ממש משפחתיים, אתם שמים מלא תמונות. היו. וואי, זה ממש מתאים לי החולצה.
אהבתי, נראה לי אני אצטרף אליכם, זהו. תכירו את החניכות שלי להיום. עשיתי להן הדרכה, איך היה לכן? כיף! והנה גם המדריכות והמדריכים! כל הכבוד, הם אלופים! והיה לי ממש כיף וממש קשה, אני כל כך מעריכה את העבודה שלהם בתור מדריכים. ויום אחד גם אתן בתור חניכות תהיו מדריכות, נכון? כן! היא הייתה מדריכה מעולה! תודה, תודה רבה. באמת הייתי מעולה? כן! טוב, אנחנו ביום צילום מספר 4. אנחנו עכשיו בזיכרון יעקב. הגענו לתנועת נוער שנקראת מכבי צעיר. טן טדן, הגענו. זה המקום שלהם, ענק בטירוף. והנה הצלם שלנו, מוכן ומזומן. והצלם השני עושה כל מיני שוטים מגניבים. או יותר נכון הבמאי, וואי וואי, שלא ייחס עליי. את עובדת את זה 20 ומשהו שנה. כן. הוא עושה את זה יותר זמן משעת חיה. לא, אני בת 26. נו. לא 20. בסדר, 20 ומשהו הוא אמר. אני עושה את זה בדיוק הזמן שאת חיה, למעשה, אני עושה את זה מגיל 14. וואי, במאי מגיל 14? וואו, אני אראה לכם משהו ממש מגניב שראיתי פה בכניסה. יש להם כל כך הרבה גביעים. אימאלה, מה זה הדבר הזה? יואו, זה מטורף. אני חייבת להבין מאיפה הכישרון הזה לצייר את כל זה. זה נראה אש. תראו איזה קופים חמודים. גם עמוד בשבילי, ותראו, הוא בא עם המר, איזה חמוד, יו, אשכרה, אתה גר פה, איזה קטע. כן, אני באתי במיוחד לפה. רגע, ראית בסטורי שאני כאן? בום. יו, איזה מזל. כן, תעשי אולי כי מסווה לכם. איזה חמוד, אני יכולה עליו. אני עכשיו במחסן, אני מחליפה למדים שלהם. קצת מזכיר לי את המדים של הצופים, אבל מה ששונה, שיש להם מניבה כחולה לבנה, ויש כאן סיכה של מכבי. אני צריכה לשים את זה ככה. יו, אני מרגישה חניכה. כל הוולוג הזה אני חניכה. חוץ מפעם אחת שהייתי מדריכה, אבל כן, עדיין. יש לי כאן את נועה ונעמה, ונעמה יודעת לעשות חיקוי של קלוי מברת, והיא עכשיו תראה לנו. אני קצת צרודה אבל. אף פעם לא היה לי קשה כל כך, ואני לא נהנית. לא, תמשיכי, זה טוב. זה כמו טירונות בצבא, כמו כלא. אומייגאד, זה מושלם, אימאלה, וואו. חברים, יום אחד היא תהיה שחקנית מפורסמת, אני אומרת. מדובבת. פגשתי צופות מקסימות. היי. הן ראו בסטורי שאני נמצאת בזיכרון והגיעו. תירשמו לערוץ. תירשמו לערוץ, תפעילו את הפרומו ותתנו לייק לסרטון. תודה, איזה חמודות אתן. יום צילום חמישי ואחרון. אני לא מאמינה, כאילו מצד אחד אני נורא מתרגשת, אבל מצד שני לא בא לי שזה ייגמר. וואי, כל כך כיף לי עם התנועות נוער ועם הצוות צילום, ובא לי שזה ימשיך. אז זה מה שאני לובשת היום בפעם האחרונה לצילומים. אז הפעם זה המרץ' הלבן שלי, מי שרוצה לרכוש קישור בתיבת מידע למטה. אגב, מישהו מכם שם לב שכל הזמן לבשתי מרצ'ים בכל הצילומים? אשכרה זה נגמר היום. אני מבואסת. טוב, בוא נצא לדרך. זה הרגע, הנה בשעה. טוב, אני מגזימה. מתייחסת לזה כאילו זה איזה מסיבת סיום בבית ספר. זה שיר פרידה. סתם, טוב, די. ולטס גו. היום אנחנו מצלמים בחולון, ופגשתי כאן שתי בנות. מה שאמרתי למיכל לפני כמה דקות זה שזה מוזר להגיע את שילדות שלנו, אבל בתכלס מאז שאנחנו קטנים היינו, אני בטוחה שגם אתם הייתם חוזרים הביתה, רואים סרטונים של מיכל ופחות סדרות. אז אם יש פה כאילו חטניקים, תיכוניסטים, אני בטוחה שהם מבינים את זה גם. איזה חמודות. ממש מעניין אותי איך זה הולך להיות היום צילום האחרון. והנה הגענו לשומר הצעיר. איתן, שהיה בשומר הצעיר, ותנחשו איפה בדיוק הוא היה?
בדיוק, ממש כאן. בכל מקרה, אז הוא ראה איך הכל משתנה, איך המקום נשאר אותו דבר. כן, נראה בדיוק אותו דבר. די, איזה מגניב. יש להם מטבח, אבל לנו לא היה מטבח. לנו לא היה אפילו מים זורמים לא היה. וואי, וואי. איזה? גם אתה, ספר. זה השומר הצעיר. לא, אבל ספר איפה אתה היית. אני הייתי במחנות העולים. ומה, איפה היינו? במחנות העולים, במחנה שלי אנחנו היינו איפה שאני הייתי חניך ומדריך עד כיתה י' א'. בדיוק, ברעננה זה איפה שהוא היה, ואמרת שמשהו השתנה? אפילו הכיתוב שאני השארתי היה שם. וואו. נשאר שם השם שלנו, אלונה עלה. כי סיימת לפני שנתיים בערך. אני הייתי בצופים באורנית, אני צריכה לבדוק אם משהו השתנה מאז. לא, בעצם אני יודעת שכן. צה צה צה. בעיקר יש כאן הד מטורף. וואלה, חייבת לומר שממש אהבתי את המשפט הזה. לא נפסיק לחלום. הציוד מוכן, מצלמה מספר 1 על חצובה, מצלמה מספר 2 על הדבר המוזר הזה שאין לי מושג מה השם שלו. אוקיי, מתחילים לצלם. היי, אני מיכל. הם אהבו, אוקיי, החלפתי לחולצה של השומר הצעיר. נקפל למחם בחוץ ברמות על חלל. אוקיי, אז סיימנו את הפעולה. שלום לך. ויש לי כאן כמה חברים. אומייגאד, איזה אלופים. תגידו את השם שלכם. אני אומרת ישר יש לכם כזה פזמון. בוא נחשב על עוד איזה משהו מגניב. השומר הצעיר. מה עוד נגיד? היונה. היונה הדורסת. אני יודע לשיר יותר טוב. וואי וואי, עכשיו זהו האוזניים שלהם. כאילו מי שרואה את הבלוג הזה, רוצים להגיד משהו? עכשיו אנחנו עושים מסדר אש, ככה זה נראה לפני שמדליקים את זה באש. עוד שנייה מתחילים. עכשיו הם עושים הצגה. איזה חמודים הם. אומייגאד, נדיר. רשום כאן חג כן. אומייגאד, הם מדליקים את האחרון עכשיו. כולם צופים מהצד. חוזרת הביתה. הופה. הפרק הראשון כבר עלה לערוץ של דמוקרטיבי והוא יצא מדהים ברמות. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. אומייגאד, פעם ראשונה שיש לי סדרת רשת משלי, זה מטורף מבחינתי. וכל החוויה הזאת הייתה לי כל כך מדהימה ואני כל כך מתבאסת שזה נגמר, אבל... אופס. אם יהיה ביקוש, אם תכתבו להם בתגובות בפרקים החדשים שיעלו שאתם רוצים עוד פרקים, אז יש מצב שנצלם לזה עונה שנייה. אז כל שבוע בימי שלישי בשעה 4 יעלה פרק חדש בסדרה בערוץ של דמוקרטיבי. מי שרוצה לראות מוזמן להירשם אליהם ולהפעיל התראה. וואי, ואני ממש אשמח שתלכו לפרק הראשון שעלה ותגיבו להם באתי ממיכל, בוא לי שהם יראו את הכוח שלנו. פינת הדבר הטוב של ליבי רובלוקס, והיא רשמה: הדבר הטוב ש קרה לי שעברתי את האודישן לחוג ריקוד, וכשאני אופיע עם הקבוצה שלי על הבמה יהיה לי סולו לעשות. מזל טוב וכל הכבוד לך. ואני רוצה להגיד תודה לכל מי שהביא לי ברכות ומתנות, באמת שלא הייתם צריכים, וכל מי ש...
שדיבר איתי והצטלם איתי. תודה לכולכם. אני מאחלת לכם שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי יוש!